שנות החיים הראשונות של הילד הם שנים מאוד קריטיות. בתקופה הזאת, בשנים האלה, הילד בונה את האישיות שלו. הוא בונה את היכולות שלו, הקוגניטיביות, החברתיות ואת הערכים שלו. כמה חשוב שבגיל הזה תעמוד לפני הילד מישהי שקיבלה הכשרה טובה מיוחדת לגיל מיוחד זה. מסלול יסודי במכללת אפרתה בנה תוכנית מיוחדת שהמטרה שלה להכשיר אותך הסטודנטית להיות בסופו של דבר מחנכת ומורה בגיל היסודי. את הסטודנטית תוכלי לעזור לילד לממש את כל הפוטנציאל שגלום בו, לעזור לו ללמד אותו כישורי חיים, ללמד אותו לפתח חשיבה, ללמד אותו כל מה שהוא יצטרך בגיל מבוגר יותר. במסגרת המסלול תלמדי ניהול כיתה, פיתוח חשיבה וחינוך לשוני. בנוסף, תתנסי בעבודה מעשית, כאשר ההכשרה היא מתחילה החל משנה א'. תתנסי בהתחלה בכיתות ג' עד ו', ולאחר מכן בהקניית קריאה וכתיבה וכן חשבון בכיתות א' ב'. מסלול יסודי במכללת אפרתה הוא משפחה. הדלת שלי תמיד פתוחה לשמוע מה שאת מעוניינת לשמוע. אם את יכולה להיות זו שתאמין בילד, שתיתן לו את הכלים להיות הוא עצמו ולהוביל אותו לקראת העתיד, מקומך איתנו. כאן במכללת אפרתה.